חולה. אני צריכה כדור. חכי, הפנים בדרך. אפשר גם את הפנים. אני עשיתי עשיתי את הפנים בלי נופש. אוקיי? זה בראש. כן. אני שפעינה, בואי נחליף. הם מאוד מתרשמים מהזרקה, אני רוצה לשמוע. אני נמצא כאן פה לפני פרנס. מה זה כאן בעצם? זה כתב מודע? זה נסתר, פשוט קצת כזה... כן, ככל שיורדים לכיוון האזור הסביביים. אתם יכולים להזריק ממש בקו הריסים, אין עם זה בעיה. אצלה פה יש שטפי דם, משהו יותר קיצוני מהרגיל. אבל הכל נספג, זה לא... אז עכשיו עברתי להזריק את הפוליפיל המרוכז, 40 מיליגרם, אנחנו מזריקים אותו באזור, אני בעיקר מתרכזת באזור של הלחיים, כי יש לנו כאן קצת נקבוביות שהן יותר מוגדלות, אולי זה קצת... כן, יש כאן קצת פרוסטקנה, לא מאוד דרמטי, אבל זה יכול להיות נחמד האפקט. וכאן בצד של הנהגת, תראו איזו פיגמנטציה, ראית? שלם לה יותר, שתוכל לקנות קרם הגנה. יש לייזר. יש לייזר בחור. כי ידוע שאנחנו עכשיו בחורף. עכשיו יש לי CC אחד, ואני רוצה לפזר אותו פיזור מקסימלי. ספציפית אצלה, סנטר שמור, יש כאלה שיש להם כאלה רגולריות או אורתופוזי כזה, אצלה סך הכל הסנטר בסדר, אז אני מעדיפה לבזבז, כן, במרכאות את החומר, יותר על האזור של הלחיים. אז אני הולכת לעבוד פשוט בשורות על הלחיים, ככה. ויש לי CC אחד, אז אני רוצה לפזר אותו בצורה הכי אינטליגנטית שאני יכולה. אז עבדתי עד קצת מעבר לאסף התחתון, עבדתי עם האייס, ועכשיו אני מתחילה את רגע, מזכירה לי. זה קצת יותר כואב, כי האור העבה יותר הוא קצת פחות ניתן ללחוש. אז סתם שידור, אני עשיתי את הטיפול הזה בכלל בלחוש, זה ממש לא נורא. באופן כללי, כאילו, אלא אם כן מדובר בקריטה של גפה, אז אני תמיד אוהבת לנסות על עצמי מה שאני מזריקה לאחרים. זה מאוד עוזר לי להבין מה אני מציעה. אז try it at home. אני עושה פאפולות אינטרדרמליות בערך סנטים אחת מהשנייה. כך נהי.
אני אוהבת קצת להרים את האור כדי שאני אדע איפה אני. אז גמרתי את כל השורות שתכננתי, ועכשיו אני חוזרת לאזור שיש בו יותר את הסימנים של הפוסט-אקנה, שזה האזור המרכזי וגם האזור של הלפי שהוא יותר נראה. אז אני אוסיף לשם קצת יותר חומר, לא נשאר לי עוד הרבה. אני חושבת שכל פנים שאתם מסתכלים עליהם צריך להתאים להם ספציפית את האזורי ההזרקה, איפה אתם מעדיפים להתרכז. מה נשמע? שרדת? שרדתי. היא לא נהנתה, ספוילר, לפי הפנים, כי אין מה לעשות, האזור הזה מתאלחש פחות. אחר כך גם שוטר, אל תעשו את זה. Don't do this at home. עשית תמונות, יאיר? לפני גליש.